ויהיה השם אל אברהם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אברהם ביום השלישי למילתו, היום שיש בו כאבים הכי חזקים, אברהם קשה לו מאוד, חלש מאוד, ולכן הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה, מוציא את השמש מתוך הנרתיק שלה. למה? כדי שלא יבואו אורחים לאברהם, להטריח אותו במצוות הכנסת אורחים. אבל כל המהות של אברהם אבינו זה היה הכנסת אורחים, לקדש שם שמיים, שעבור אנשים, לפרסם אל אותו יתברך בכל מקום, אין עוד מלבדו. זה היה אברהם אבינו. אברהם אבינו, כל המהות שלו וכל מאווייו היה הדבר הזה. וזה הדבר שהכי עיק על אברהם, יותר מהכאבים שלו, יותר מהחולי שלו, שיהיה יום אחד בלי פרסום של השם. לכן, מה עושה אברהם? אברהם אבינו שולח את אליעזר עבדו, העבד הנאמן, שולח אותו, הולך לחפש אורחים. יוצא אליעזר וחוזר לאברהם ואומר לו, אברהם, כבוד הרב, אין אורחים. השרב הכבד הזה מנע מאנשים לצאת. ואברהם אבינו אומר המדרש, אברהם אבינו אומר, אין אמונה בעבדים. הוא מחליט בעצמו לשבת פתח האוהל. רואה הקדוש ברוך הוא שאברהם מצטער מאוד, ושולח לו מלאכים בדמות של אנשים. אם השם מוציא את החמה מנרתיקה, למה? בכדי לא להטריח את אברהם אבינו. ובכל זאת זה לא מועיל לו למנוע מאברהם אבינו הכנסת אורחים. למה הקדוש ברוך הוא יותר נכון שהיה מחזיר את החמה לנרתיקה, וממילא לא היו יוצאים אנשים, והיה מקיים אברהם אבינו מצוות הכנסת אורחים יותר גדול, שהמעלה שלו יותר גדול מלהכניס את המלאכים. אלא, אברהם אבינו בא ללמד אותנו דבר אחד, שהצדיקים לא מחפשים לקיים את המצוות בקלות. הצדיקים מחפשים ורוצים, אדרבה, שמזדמן להם מצווה, שקשה לעשות אותה, מתוך מסירות נפש, טרחה גדולה. הם שמחים יותר, ועושים את המצווה הזאת, וכך גם מלמדים את עם ישראל. מה זה מסירות נפש בעבודת השם וקיום המצוות? מה זה האהבה למצוות? ככה אברהם אבינו רצה לקיים את המצוות, מתוך מסירות נפש שקשה, לא שקל. ולכן, אברהם אבינו, אומר המדרש שבזכות המסירות נפש הזו שעשה אברהם, דווקא בזמן הזה שהיה קשה לקיים את המצוות, מה זכה? זכה שהבנים שלו, שיצאו ממצרים, זכו לענני כבוד, שהיו מיישרים להם את הדרך, עמוד ענן הולך לפניהם, ישר להם את הכל, עננים שמקיפים אותם, והעננים האלה עושים להם מיזור, ועושים שהבגדים שלהם לא יבלו. והיה להם עונג ושמחה ללכת בלי קושי. שמרו עליהם מכל מיני מזיקים. ומן ירד להם מהשמיים על ידי אכילת המן. היו זוכים כל מה שהם לומדים. ושתייה מבארה של מרים שהייתה מבריאה אותם. שהיו חונים, הבארה הייתה מוציאה נחלים נחלים ועוברים דרך כל אוהל, כל פתח של אוהל, וכל אחד היה נהנה מבארה של מרים. ולא רק זה. זה מה שזכו הבנים של אברהם אבינו. אבל יש עוד נקודה אחת. דוד המלך אומר, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. בא החפץ חיים ושואל, למה דוד המלך נוקט בלשון רודף? אך טוב וחסד ירדפוני. למה לא אומר דוד המלך, אך טוב וחסד יהיה לי, יבוא לי, אני אעשה בלשון יותר נקייה. הרי דין רודף זה לא דבר טוב. שאומר דפוני, משמע שזה דבר לא טוב. אלא מסביר החפץ חיים ואומר, שכל אדם, הירדפוני זה הייסורים, וכל אדם, מראש השנה ועד ראש השנה, נקבע לו כמות של ייסורים שהוא חייב לעבור אותם. חייב לעבור את אותה כמות. אבל, אומר החפץ חיים, יש ייסורים מהימין, ויש ייסורים מהשמאל. מה זה ייסורים מהשמאל? ייסורים שבאים לאדם בעל כוחו,
בעיות בבריאות, ובעיות בפרנסה, ובעיות שלום בית, ובעיות בחינוך ילדים, ועוד בעיות שצצות לאדם שאדם לא יכול לשלוט עליהן, פתאום באים אליו. אבל יש איסורים מהימין. מה זה איסורים מהימין? אני קם בנץ, קשה לי, אני עייף. זה איסורים. אני הולך ללמוד תורה שאני לא מיושב, שהדעת שלי לא מיושבת. זה איסורים. אני נותן מצוות צדקה שקשה לי, והפרנסה הדחוקה. זה איסורים. אומר החפץ חיים, הכמות היא כמות. ואתה יכול לבחור את היסורים. יכול לבוא לך יסורים מהימין שאתה בוחר אותם. ממילא שאתה קם בבוקר מוקדם, ושאתה נותן צדקה, ושאתה לומד תורה, שאתה לא מיושב, אתה מקזז מהיסורים. אתה יכול לבחור ביסורים שלך. וממילא היסורים מצד השמאל לא יבואו אליך. זה אך טוב וחסק דפוני. הרי דפוני זה יסורים. אבל אתה יכול להמעיד ביסורים האלה. למצאנו למדים. שאדם שעושה מצווה במסירות נפש, לא רק שהוא מקבל לשכר בעולם הזה ובעולם הבא, אלא גם האיסורים עצמו שצריכים לבוא אליו, הוא יכול להפחית ולהמעיט אותם לגמרי.